אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. לפרק של היום עיקרה תחקור את עצמך. אלו שאלות שאתם יכולים לשאול את עצמכם, אם אתם בחטיבה או אם אתם ביסודי, השאלות האלה מאוד יתאימו לכם. וגם אם אתם יותר גדולים או אפילו יותר קטנים מיסודי, למרות שלא נראה לי, אז אתם גם יכולים לשאול את עצמכם את השאלות האלה. היום נמצאת איתי אחותי סיוון, אני קוראת לה סיסי, סיסי הנסיכה, ואני פשוט אשאל אותה את השאלות. ומה התחביבים שלך? אני אוהבת לשיר, לרקוד ולשחק. ומה את רוצה להיות כשתי גדולה? אני רוצה להיות זמרת השחקנית. זה משהו שאני חושבת שרוב הילדים בגיל של סיוון ואפילו יותר קטנים, אז כשהם שואלים בעצם, שואלים אותם מה אתם רוצים להיות כשתהיו גדולים, והם ישר אומרים משהו מתעשיית הבידור. את מסכימה איתי? לא. לא, מה, למה? כי יש הרבה ילדים שרוצים להיות משהו אחר, ששמעתי בכיתה שלי וזה. נגיד מה הם רוצים להיות? לא יודעת, יש איזה כמה ילדים שרוצים להיות רופאים, לא יודעת, משהו עם חיות, כאלה, הם לא כולם רוצים. כאילו וטרינרים. כן, לא כולם בעניין של דווקא תעשיית הבידור. אז לפחות בגיל שלי, אני זוכרת, שאלו אותנו ביסודי, מה אתה רוצה להיות? חצי כיתה אמרה זמר, החצי השני אמר שחקן. אז כן. מה את אוהבת בריקוד, במשחק, בשירה? זה משחרר. סבבה. באילו חוגים את נמצאת? בג'אז ו... ג'אז. בג'אז? כן, בג'אז, אני רוקדת, אבל אני גם שרה בשעות הפנאי שלי. וכמה שנים את רוקדת? ארבע. ארבע שנים. את גם נמצאת בחטיבה במגמת תיאטרון? כן, אני במגמת תיאטרון בחטיבה, שמשחקים שם ואנחנו לומדים שם. ובעבר הייתי גם בקבוצה של שירה שהופיעה. בבית הפתוח. כן, נכון. גם ביסודי, את היית ב... איך קוראו לזה? להקת... סוג של... מקהלה. מקהלה, נכון. מקהלה. תמיד יש את זה ביסודי. כשאת רוצה להצליח במשהו, אז מה את בעצם עושה? אני מנסה להגשים אותו, נגיד, אני רוצה לשחקנית, אז אני הולכת למגמת תיאטרון, כי שם אני יודעת שאני אלמד. וגם כשהלכתי לפרויקט, שהיה בבית הפתוח, שזה מקום, אז גם רציתי ללמוד, וככה זה. וגם שאני הולכת לחוג ריקוד. את האמת שאני מסכימה איתך. זה הדרך הכי פשוטה והכי נכונה לעשות. מה הדבר שאת הכי טובה בו, וקודם תגידי לי מה הדבר שאת הכי טובה בו? את זה אני לא יודעת. לא יודעת? נגיד במשחק, מה הדבר שאת הכי טובה בו? במשחק דווקא? כן, כי זה תוכנית של איך להיות שחקן. לא, כן, הבנתי. אבל כאילו, דבר ספציפי? כן, ספציפי. אני טובה בלזכור טקסט בעל פה. כן, דווקא כן. אני היה פעם משחק, ואמרו לנו לזכור דברים בעל פה, אז אני היחידה שזכרה את כל המילים. יפה, כל הכבוד. והדבר שאת הכי, שאת פחות טובה בו, ואת חושבת שאת צריכה לנסות לשפר אותו. בלהיות, אני לא תמיד רצינית שם, אני הרבה נתקפת לא במילים, אבל די הפסקתי, והוא גם יודע שאני הפסקתי, והוא אמר לי כל הכבוד. מה זאת אומרת לא רצינית? את כאילו צוחקת כל הזמן? לא, אני מהירה לו לפעמים על דברים שאני מתווכחת איתו. כן, זה משהו ששחקן צריך להתמודד, לדעת להתאפק, לשמור את מה שאתה רוצה להגיד, כי אז אתה סתם מקלקל לעצמך, והבוחנים יראו את זה בצורה שלילית. ולמדתי. יפה. איך את מתגברת על פחד קהל? את האמת היא, היה לנו מופע כישרונות לא מזמן, ואני ועוד כמה בנות היינו צריכות לשיר, וזה כאילו כל בית ספר, וזה די הרבה ילדים. אז פשוט עמדתי על הבמה, ולא כל כך הסתכלתי על הקהל, גם אם הסתכלתי עליו, אז חייכתי אליהם, ולא שמתי לב לפחד. כאילו, הוא צריך לחשוב על מה שאתה עושה, לא על הפחד, לא על כמה ילדים יש שם, וזה, מה אני אעשה. לא דברים כאלה. וואי, על הכיף. אני חייבת להגיד שזו דרך מאוד חכמה.
אני לא חושבת שאמרתי את הדרך הזאת בפרק שלי, איך להתמודד עם פחד קהל, פחד במה. אז אני אשים לכם כמובן קישור למטה בתיבת מידע של הסרטון. זאת דרך חדשה שלא אמרתי אותה, אז שווה ללמוד. והאם תמשיכי גם בשנה הבאה במגמות שאת נמצאת בהן, בג'אז, בתיאטרון? אני חושבת שכן. אני רוצה להמשיך ולהצליח. אז יפה, כל הכבוד לך. ותודה סיוון שהסכמת להשתתף בסרטון הזה. למה לא? יש לך משהו לייעץ אולי לאנשים? תהיו עצמכם. טוב, אחלה. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אם נהנתם תירשמו לערוץ ותרשמו תגובות למטה, כל מיני שאלות, אני אשמח לענות וגם סיוון. אז שיהיה לכם יום טוב וביי!